שמי פניה אוזלצברגר, אני פרופסור לתולדות המחשבה המדינית, התחום שלי הוא היסטוריה של הרעיונות, תחום נפלא ומרתק, כאן בפקולטה למשפטים אני מלמדת גם פילוסופיה פוליטית, הקשר בין מחשבה מדינית לבין משפט, היסטוריה של המשפט. אצלי לומדים לא רק מי היה אפלטון ומי היה מקיאוולי, לומדים אצלי גם מה זה זכויות בראייה היסטורית, מהו ליברליזם, זרמים שונים של מחשבה פוליטית בהשקה למשפט. הפקולטה שלנו היא נפלאה במובן הבא, זאת פקולטה של משפט ומשפט ומדעי החברה, משפט וטכנולוגיה, משפט ורפואה, ויותר קרוב לליבי משפט ורוח, מדעי הרוח. אפשר ללמוד אצלנו על ספרות ומשפט, על היסטוריה ומשפט. אנחנו כאן כדי להרחיב את הדעת, השכלה משפטית רחבה ומעבר לה. משפטן בעינינו צריך להיות אדם שמבין ברוח, שיודע משהו על תולדות האדם, על טבע האדם, על פוליטיקה במובן הרחב והעמוק שלה, איך בני אדם חיים יחד בקהילה מדינית. סטודנטים שלנו יוצאים עם תואר ביד, אבל גם עם דעת רחבה יותר. הם לומדים לקרוא, הם לומדים לבקר, הם לומדים לשאול שאלות קשות ומסובכות, והם לא מפחדים מתחומי דעת רחבים אחרים. אני מאוד אוהבת את קהילת הסטודנטים שלנו, מן הטעמים הבאים. זאת אולי קהילת הסטודנטים המגוונת והמעורבת ביותר בארץ. יושבים אצלי נשים וגברים, דוברי עברית וערבית ואנגלית וצרפתית וספרדית. יש לנו תלמידי חו"ל, יש לנו ממשק נפלא בין ישראלים ממקומות שונים בחברה הישראלית. כתוצאה מכך, אולם ההרצאות, חדר הכיתה, הוא סוג של סמינריון חי של השקפות עולם, של ניסיון חיים, של תחומי דעת ויכולות אנליטיות. יש לנו תוכנית של משפט בינלאומי, ה-Global Legal Program, עם מיטב המרצים מאוניברסיטאות ברחבי העולם, לא רק ארה״ב, לא רק אירופה, גם אסיה. יש כאן מגוון עצום של מפגשים עם החידושים האחרונים בתחום המחשבה המשפטית. בתחום ניתוח הפסיקה, בתחום העיסוק בהיסטוריה ובממדי הרוחב והתרבות של המשפט. אני נהנית מאוד ללמד כאן. כבר זכיתי לשבת גם באוקספורד וגם לעמוד בקתדראות במלבורן באוסטרליה ובפרינסטון בארצות הברית, ומכל המקומות שבהם זכיתי ללמוד וללמד, אני מוצאת שכאן בחיפה לא רק טוב, לא רק אנושי, לא רק מרתק, אלא זה אחד מן המקומות הגלובליים והמרכזיים בעולם כיום, גם הודות למיקום הישראלי, אבל גם מפני שמהר הכרמל רואים ישראל אחרת, רואים ים תיכון מרתק, רואים את אירופה, רואים את ארצות הברית ורואים גם את מזרח אסיה. טוב לי ללמד כאן ואני נהנית הנאה עמוקה מן הסטודנטים שלי.